וואטסאפ, כאן אנחנו בתחיני, הום סקול, אנחנו פה לעשות בית ספר, ללמוד את ההיפ-הופ, ולי קוראים חן לאווי, אני אומן ומאמן אלופי הארץ לילדים בברייק דנס, הברייקינג בדרך לאולימפיאדה, ואנחנו פה לעשות לכם שיעור מגניב, שתוכלו ללמוד את הבסיס, וזה מתאים לכולם, אז כולם יכולים לבוא, להתנסות, שימו נעליים, תשתו איזה כוס מים, ואנחנו מתחילים. אז עכשיו שאנחנו נתחיל, אני רוצה לקרוא למרינס, העוזר שלי, שתו לו כפיים, וואי, וואי. רואים אותו? מדהים, מה קורה מרינס? בסדר. מעולה. טוב, אז זה ילד שעכשיו ניצח באליפות הארץ, הוא יהיה פה לעזור לי. ואנחנו מתחילים קצת במה זה ברייקדנס, אז בוא נדבר טיפה על מאיפה הגיע הברייקדנס. הברייקדנס הגיע מארצות הברית. מעיר ניו יורק, שכונת ברונקס, זה פותח על ידי ילדים, נערים, אפרו-אמריקאים והיספנים, שהיה להם מציאות לא קלה, הם היו חלק מכנופיות, היו חלק מפשע, לקראת שנות ה-80 היה הרבה בלגן שם, אז מה שהילדים עשו כדי לבטא את עצמם, כדי למחות, הם עשו בעצם את האמנות שנקראת ברייק דנס. הברייק דנס הוא חלק מהאלמנטים של האי-פופ, שזה ראפ, שזה גרפיטי, שזה די-ג'יי וברייקינג, אוקיי? אז בתור התחלה אנחנו חייבים לרקוד, שזה בעצם האלמנט הראשון שאני אלמד אתכם, אלמנט שנקרא טופ-רוק. אז אנחנו בעצם עושים צעדים על הביט, רוצים להרגיש את הביט, רוצים ליהנות. הברייקדנס התפתח הרבה מאוד מתוך מסיבה, אוקיי? אז תהנו, באמת תהנו, תנסו כזה מצעדים הכי פשוטים, לאט לאט לפתח את הסטייל האישי שלכם. תקשיב, ברכיים, צד לצד, אחד, צד שני, סגור, צד, מעולה, לאט לאט יותר מהר. תקשיב לקצב, פא, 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 מעולה. בואו נעשה את אותו צעד בסליידים ו... סלייד, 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 סלייד. לאט לאט אני שולח את הרגל ומחליק. צד שני. יפה מאוד. רגל, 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 רגל. מעולה. טיפה להביא את זה מהחזה, מהאגן. ראש. כל הכבוד. רגל קדימה, אחד, שתיים. שחק עם הידיים חופשי, כל פעם לעשות איזשהו פריז. יפה מאוד. טוב מאוד, בוא ננסה עכשיו לצדדים. צד חוזר לבסיס. צד שני, תקלו עכשיו על הקצב. להוציא, לחזור. פריזים עם הידיים קצת. קצת סטייל אישי. מעולה. אפשר לשחק עם זה איך שרוצים, ויכולים לפתח את זה אחר כך בדרך שלכם. הלאה, צעד הבא, צעד קדימה, קדימה, אחורה, אחורה. הברייקדנס גם מתפתח מעוד סגנונות כמו סלסה, אז זה צעד שמאוד מזוהה עם הסלסה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, צעדי סלסה. בוא תנסה איתי. על המרינס. אתה תותח מרינס, אתה תותח. תן לנו לבד. אמצע. יפה מאוד. תנסה לשלב גם את הצעדים הנוספים. היה לנו צעד קדימה, סלייד, מעולה. יאה, יאה. אפשר להביא את הרגל באיזושהי צורה שאתם רוצים. העיקר שזה יהיה על הקצב ושתרגישו אותו. אוקיי? מאוד חשוב ההרגשה. בואו נזרום עכשיו, אנחנו עושים צעדים על הקצב. אתם מביאים את הרגל במרחב לאיפה שבא לכם, אבל תדרכו, בום, על לפי הטוב. פח, פח, פח. אפשר אחורה, אפשר בסיבוב, צעדים, תנסה,
מעולה. וואה, טה, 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 טה. וואה. איזה סטייל, מריאנס. יפה, צחקו קצת עם הידיים, תשחררו את הידיים. לא להשאיר אותם סתם קרובות. תעשו גם עם הידיים, לקלוע, טוף. בום, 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 בום. כל הכבוד. הצעד הבא זה בעצם, אנחנו רוצים לסיים את הריקוד שלנו באיזושהי דרך שהיא מעניינת, כמו שיש משפט ובסוף יש נקודה. אנחנו צריכים לסיים את המשפט הזה, שזה הריקוד שלנו. פתיחה. מעולה. איקס. סיבוב. פריז. פשוט. יש? עכשיו, אתם לא חייבים לסיים ככה, אתם יכולים לסיים ידיים פתוחות, ראש. איזה פריז שאתם רוצים, אפשר גם לעשות פתיחה. איקס, סיבוב, ברך. אוקיי? תראה לי רגע, פתיחה איקס, סיבוב. פתיחה. איקס, סיבוב, פריז, מעולה. איזה פריז שאתם רוצים, אתם יכולים גם לעשות פתיחה. איקס, סיבוב. פתיחה, איקס, סיבוב. בסדר? יס! עכשיו אתם, לנסות, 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 לנסות! קדימה, let's go! תתאמן על זה! יס! פריז אחר! טוב, יפה! טוב! תמציא משהו משלך, או? יפה! הופה! גוד ג'וב, מרין! אוקיי, אז אנחנו יודעים איך לרקוד, זה שעשינו את הצעדים על הקצב, מעולה. עכשיו, כשאנחנו מסיימים את הריקוד שלנו, אנחנו לא פשוט רוקדים והולכים. אוקיי, אנחנו צריכים לסיים את זה יפה, להראות נוכחות. הטופ רוק זה התעודת זהות שלנו. כבר רואים איזה רקדנים אנחנו לפי הטופ רוק, כי אנחנו בעצם, זה הריקוד הראשון שפותח את הכניסה. את הריקוד של הברייקדנס, זה בעמידה. לפני שאנחנו מתחילים טיפה תרגילים וצעדים על הרצפה, הטופ רוק מתחיל. אז זה התעודת זהות שלך כרקדן. אתה צריך להראות את הביטחון שלך, אתה צריך להיות מוזיקלי, טיפה להביא מקוריות, ולסיים, נוכחות. יש? בוא ננסה, תחבר בין הצעדים שלמדנו, צעדים לצד, היה לנו צעדים קדימה. היה לנו צד לצד, אוקיי, צד לצד גם בסלייד, פתיחה, איקס, סיום כלשהו, יש? יש. יאללה, אז קדימה, מרינס נותן בראש, תשו לו כפיים, מהבית. היי, במבו קלן, לטס גו! אתם רוצים ללמוד את זה? תלמדו, הנה, רגל. ורגל שנייה, אני מקרב אליה. הופה! זה לא ברייקדנס, אבל זה מגניב. אתם יכולים לשלב גם את זה. תודה רבה, זה השיעור הראשון. השיעור הבא שלנו הולך להיות פוטוורק. נלמד קצת דברים על הרצפה, נפתח קצת את העולם של הרצפה. אוקיי? תבואו, יהיה מגניב.